אנחנו נמצאים עכשיו בגלריה המקורה, ואנחנו נכנסים עכשיו לחצר. תדמיינו שאנחנו פה עוברים בין עמודים, אנחנו נמצאים עכשיו בחצר החיצונית עם הפסיפס המפואר. תדמיינו מסביב את חיי החברה של המשפחה או את האורחים שמגיעים לפה, המשלחות, שממתינים להיכנס אל הטרקלין המפואר לביקור, לפגישת עסקים, לפגישה פוליטית. בשנת 1996 נחשפה פה רצפת פסיפס שהייתה חלק מטרקלין של וילה רומית גדולה מאוד מהמאות השלישית והרביעית לספירה. זו הייתה תגלית מרעישה, אחד הפסיפסים המפוארים ביותר שנתגלו עד היום, אם לא המפואר ביותר בארץ. במהלך השנה האחרונה נחשף הפסיפס הזה, שהיה כנראה החצר של אותה וילה שאליה שייך הפסיפס הגדול. הפסיפס הזה הוא פסיפס מפואר לא פחות מהפסיפס הגדול שנתגלה. הרבה מאוד מהמוטיבים שהופיעו בפסיפס הגדול חוזרים גם בפסיפס הזה. יוצר דברים, צבעים שונים, את הגוון מאפשר להם לעשות נפח, רואים את פשוט את הצללות, את האור והצל, נותן תחושה ממש ממש טובה של, של נפח, של רואים את השירים, רואים את התמנת, פשוט עבודה יפה. כן, בהחלט עבודה יפה. אני תמיד אומר שארכיאולוג זה לא המקצוע שלי, אלא זה המהות שלי. אנחנו חיים בשביל זה, זה העבודה שלנו, אבל זה גם התשוקה שלנו. בכל גילוי כזה שלי, של החברים שלי, של רשות העתיקות, זה סיפוק וזה אושר אדיר. לשמחתנו, האתר הולך להיפתח לכמה ימים לביקור של קהל, וכל מי שמתעניין בארכיאולוגיה ורוצה קצת לראות דברים יפים, מוזמן להגיע.